אנחנו כולנו אומרים, אני מאוד אוהב את עצמי, יש לי רגעים שאני אומר, פשוט, אתה כוכב, נכון? אתה הולך אפילו למראה, אתה אומר, פשוט, איך אתה נראה? יאללה, ושעשיתי משהו מגניב. זה לא הרגעים של האהבה עצמית. אהבה עצמית זה איזה קווליטי שאני מביא, זה איכות, כשעולה לי משהו נגד עצמי, כשאני לא מרוצה, ששוב עשיתי אותה שגיאה, ששוב נכשלתי לפי הבנתי, ששוב טעיתי באותה טעות בפעם האלף, כשבא לי לדבר על עצמי מה זה לא יפה, ולהניש את עצמי, להתנהג לעצמי לא יפה, שמה זה הרגע של אהבה עצמית, נכון? מה שאנחנו קוראים אהבה בלתי תלויה. איך אני יכול להביא לעצמי אהבה בלתי תלויה שמה? ומה זה בלתי תלויה? בלתי תלויה זה בדיוק זה. שאני עושה את הדברים שממש לא רציתי שאני אעשה, שכבר האמנתי, אני לא אעשה אותם לעולם. ואז אתה יכול, במקום לדבר לעצמך לא יפה, לדבר יפה. במקום להאשים ולכעוס על עצמך, להבין שדווקא אז אתה זקוק לאיזה חיבוק וחמלה מעצמך. את הקבלה שאתה בסדר כמו שאתה. וזה לא אינטואיטיבי. כי אם זה היה אינטואיטיבי, הכל היה בסדר. זה ככה היינו מקבלים את זה גם מההורים. בגלל שלא קיבלנו את זה כילדים. אז גם אנחנו הפנמנו את זה. אז זה לא אינטואיטיבי. אנחנו לא אוהבים את עצמנו אהבה בלתי תלויה. אז אנחנו צריכים ללמד את עצמנו. אני מלמד את עצמי. בכל זאת לחבק את הילד. כן, הילד שעשה טעויות איומות. שוב השוב באותו רגע. אפילו לתת לו משהו. ולהרגיש שאני שם בשבילו. גם במקום הכי קשה שיש, ואז מעבר למקום הזה יש לך נפתח האופק אחר, שאופק שבו אתה אוהב את עצמך בצורה בלתי תלויה, ושאני יודע שיש לי על מי לסמוך, מי שיש אמיתי, גם ברגעים הכי קשים, בכישלונות הכי גדולים, בתאומות הכי גדולות. אז אימון, אבל עצמית זה אימון, והאימון הוא בדיוק שאני עושה את הדברים הכי קשים. שם אתה נושם, מביא חמלה לילד הזה שטעה, עשה שגיאה, או whatever עשה, או עשה בכוונה, מה זה משנה? זה הרגע. זה הרגע של המבחן, ושם צריך להביא את זה. ואם לא הבאת, אז שוב לסלוח את עצמך, וגם על זה להביא אהבה עצמי. אוקיי? וגם על זה.